שמעתם על ההרצאה הזו? האינטרנט, דרך האינטרנט. דרך האינטרנט. דרך האינטרנט. האינטרנט, סום, שלטים. דרך חבר מהבית כנסת, אורן. האם אתם מכירים אנשים שחזרו בתשובה בעקבות הרב? כן. תשובה בעקבות הרב מאוניצה? כן, כן. האם אתם בעלי תשובה של הרב מאוניצה? כן. כמה שנים? לפחות 15 שנים. חמש שנים, שש שנים. מכיר אותו בסביבות 10 שנים. אני עוקב אחריו כבר הרבה הרבה שנים, והוא עזר לי בפן האישי. אני אוהב אותו. הוא אוהב שאומר את האמת. אני אוהבת להקשיב לו. מה אתם אומרים על הפעילות שלו? אני חושבת שהוא מדהים. גדול, הוא מהגדולים שיכולים להיות. אותו אני אוהב במיוחד. מצוין. זה משתמך המורה. שהוא עושה, מחזק את האנשים ומחזיק את האנשים. אני חושב שהפעילות שלו אמרנו היא חשובה. אני חושב שהוא פועל בצורה שמביאה הרבה אנשים כמוני, חילוני. הוא אחד האנשים שאנחנו די חברים, אז צריכים להיות. באמת שימשיך, שיחיה עד 120 ושימשיך לעשות את הכל כמו שהוא עושה. אני חושב שהוא מביא חסד לעולם. אני חושב שהוא עושה הרבה טובה לכולנו, כולנו. מי ששולח את הילדים שלו לתלמודי תורה, הוא ומשפחתו מוגנים מכל מיני צרות, בעיות, חולאים וכל מיני דברים. בזכותם של הילדים, הקדוש ברוך הוא מתמלא רחמים. יש לכם ילדים, אם תלמדו אותם תורה, אין לכם מושג מה אתם עושים בעולם, מה אתם משפיעים ומה יושפע עליכם. עכשיו מי שיש לו פה ילדים, צריך לשלוח אותם לאן שצריך. יהיה לו הגנה ויהיה לו הכל ולא תהיה תביעה עליו. בשמיים ישאלו אותו, הבאתי לך ילדים, מה עשית איתם? במקום ללמוד איתם, תורה ציווה לנו משה, מורשה קהילת יעקב, במקום ללמד אותם משניות, ללמד אותם בשביל מה באו לעולם, אתה נותן להם להיות כמו הגויים? מה עשית עם הילדים? בשביל מה הבאתי לך? מה תגידו? ידוע שהעולם נידון בכף מוזניים. אם כף המוזניים מתה כלפי מתה לרעה, העולם נידון לקליה, כמו שהיה בדור המבול. עכשיו מה יקרה אם העולם במצב שקול ובני האדם גם כן מצב שקול? ועכשיו או מצווה אחת תתה את כל העולם לחסד, או עבירה אחת חלילה תתה את העולם לצד השני. אז יכול להיות שבכל אחד מאיתנו יש אחריות על כל העולם כולו. כי ברגע שאדם עושה משהו, הוא משליך את הדבר הטוב שהוא עשה על המוזניים, או את הדבר הלא טוב על המוזניים. אז זאת אומרת, יש לכל אחד אחריות על כל העולם כולו, בין ירצה, בין לא ירצה, ככה זה נשקל. העולם נשקל במוזניים, ככה בדיוק. עם ישראל, אתה חושב שאתה יש לך חשבון פרטי, מה אכפת לך, אני מחלל שבת, אני אוכל לבלות וטרפות, מה זה עניין לך? מה זה עניין לך? תתעסק בשלך. לא מותק, לא מותק. אנחנו באותה סירה, עם ישראל זה חטיבה אחת. יהודי עשה פה חס ושלום רצח של איזה אדם בכיר, ירדפו את כל היהודים, לא רק פה, בכל העולם ירדפו. אחד עושה מהיהודים משהו, רודפים את כל היהודים. אתה לא יכול להגיד שאתה לבד, אין לבד. אתה חוטא וגורם לכולם לסבול. אז זאת אומרת, כל אחד צריך לדעת שכל מעשה שלנו לטוב או למוטב משפיע עלינו ועל העולם כולו.